עם המשחק הזה. יאן, תאמר איך קוראים לו? בבקשה. שלום. שלום. אז מה קורה חברים? אני ליאם, זה מנור, ואנחנו עכשיו עומדים לשחק One Aramed Cook אצלי בפעם השמינית בערוץ, ואצל מנור אני נראה לי פעם שנייה בערוץ, נכון? לא, זה הפעם השנייה שלי. אוקיי, יאללה, אז יאללה חברים, מתחילים. יאללה. אוקיי, התחלנו. יאללה חברים, מתחילים. שוב בתיאור לערוץ של ים, ואני אזכיר לכם את הסרטון. ויש לי בעד. אנחנו ביחד כאן, עובדים. יש לי רעיון מנור, בוא נעשה שכל אחד תופס צד. אני תופס את הצד הימני, אוקיי? אז אתה נמצא בו? אוקיי, אתה, הוא רוצה להגיד. אז חבר'ה, גם מי שצופה פה מהערוץ שלי, אני אשים את הקישור של הערוץ של מנור בתיאור. מי שרוצה יכול ללכת לצפות בערוץ שלו, ממליץ מאוד. אוקיי, נעלם לי הכפית כאן. רגע, כפית מהצד השני, אני רואה אותה מפה. אוקיי. ובטעות ויקלתי כאן את כל האזור. הרסת את... הרסתי. טוב, לא נורא, כל עוד עדיין אפשר לקחת מזה גלידות, אז הכל בסדר. כן, אני כל הזמן זורק על כפיות. אוקיי, עכשיו הכפית שלי נעלמה. אוקיי, יש פה כפית חדשה. אוקיי. יכול להיות שבטעות זרקתי אותה לפח. זרקתי פה. הכל הגביעים כאן נעלמים בצורה מיוחדת. חברים, מי שרוצה להתקין את המשחק, עד היום לא אמרתי את זה, לא יודע למה, בכל 7 פרקים שעשיתי. המשחק אני קניתי אותו אישית דרך סטים, לא נראה לי שאפשר לקנות אותו דרך משהו אחר, אני קניתי אותו דרך סטים, והוא לא עולה כסף, הוא חינמי, אז ממליץ בחום, משחק ממש ממש כיף. נכון, זה. יודע מה, את האמת עכשיו חשבתי על זה, למה אנחנו עם בגדים של שף ואנחנו מוכרים גלידות? לא יודע. עכשיו אני גם חושב על זה. לא יודע. לך. וחברים, אם אתם יודעים מנור, בוא נעשה מטרת לייקים לעוד פרק ביחד. יאללה, אתה זורם? יאללה. חטפתי לך את הגביע. לא. אני צריך את הגביע הזה. טוב, לא נורא. מטרת לייקים בערוץ שלי, כי אני יודע שאתם בזמן האחרון מאוד תומכים. יאללה, מטרה שעד היום נראה לי שהגעתי אליה רק 2 פעמים בערוץ, 10 לייקים. בערוץ שלי 10 לייקים ואנחנו עושים עוד אחד. אצלי מטרה, אצלי בערוץ 3, אני לא טוב בלייקים. גם אני, לא יודע, נראה לי שקצת הגזמתי עם 10. אני דווקא יותר טוב בתגובות. אתה יכול להגיע לזה, אני צופה בערוץ שלך. הרבה. נזרוק את הכפית שלי אותך. לא בא לי. נראה לי שעוד מעט נצטרך להזמין עוד גביעים. סתם שאלה, מה נורא, אתה חדש במשחק או שכאילו אתה משחק פה הרבה? אני משחקת פה, אני די חדש במשחק כאילו זה. הפעם התחלתי לשחק במשחק בגלל ששמעתי עליו וכזה, וגם ראיתי אותו בערוץ יוטיוב שלך, אז עניין אותי. התחלתי לשחק, ואז אמרתם בוא נצלם על זה סרטון. צילמתי.
כמה צפיות הגעת לסרטון, בסרטון? אין לי שמץ, לא זוכר, אני נראה לי זה התחיל אותי. כן, הזמנתי עקבים. איך אתה מזמין? יש מחשב בחדר האחורי. איזה מגניב. תזמין גם כפיות. לא נראה לי שאפשר, זאת הבעיה. אפשר להזמין שם כפיות? לא כתוב כאן. אז כן, נראה לי שסתם זרקנו עכשיו את כל הכפיות. זה לא טוב לנו. רגע, סתם שאלה, אם אתה בטעות שם גלידה שאתה לא רוצה שתהיה לך על הכף, אז מה אתה עושה? אתה זורק את הכף ביחד עם הגלידה? כתבתי לך. סתכל, אוי, זרקתי רק את הגלידה. איך הבנת? לוחצים פשוט קליק ימני. תראה. כן, אתה יודע למה המשחק הזה בחינם, כן? יש בו באגים? לא רק יש פה באגים, המשחק הזה עדיין בפיתוח. שיט, נפל לי הגבי הגלידה. אז מתישהו יהיה בפיתוח הסופי שלו, מתישהו ייגמר, לא נצטרך לשלם עליו כסף. לא, נראה לי מי שקונה את הבטא צריך כאילו לשלם פחות על הגרסה המקורית. אבל גם יש סיכוי שגם המשחק עצמו גם יהיה עדיין בחינם. אתה יודע. כן, יש סיכוי. יש מלא משחקים בסטים שהם חינם. סתם שאלה, אתה מכיר את המשחק אוקסי זה not included? כן, שמעתי עליו הרבה. מאיפה? לא משחק, אבל שמעתי עליו. מאיפה שמעת? אתה יודע שגם אני התחלתי עליו סדרה חדשה, כן? כן, ראיתי. צפיתי. יותר נכון. אתה צפית בשתי הפרקים או רק בפרק הראשון? צפיתי בפרק הראשון, אבל לא הספקתי לצפות בפרק השני. כן, כי החלק השני עלה רק אתמול. כן. אתה יודע שגם אני צופה בתכנים שלך, בגלל זה גם רציתי שנעשה סרטון ביחד, התכנים שלך כאילו, זה לא כל כך משחקים שהם טרנדי, וכאילו גם אני מתכנן לעשות ערוץ שלא משחקים שהם רק טרנדים. בוא נראה כמה זמן נשאר לנו. נשאר לנו עוד הרבה זמן. איך אתה יודע? פה יש לנו. אז הרווחנו בינתיים רק $22. העריכה שלי תשתפר בגלל שהסתכלתי היום בשרת שמביאים הרבה כל מיני דברים בחינם שקשורים לעריכה. כתוב פה אפילו כמה כפיות זרקנו לפח. באמת? 11. לא ידעתי שמסתובבות פה 11 כפיות. אתה יודע, סתם שאלה, למה רק זרקת כפיות אם אפשר לזרוק רק את הגוש גלידה? אולי לא ידענו את זה? אני ידעתי. צריך פשוט להחזיק את הכף מעל הפח ואז ללחוץ מקש ימני. אין יותר גביעים. אני הולך להביא. יותר נכון הולך לקנות. לא, יש כאן. חשבתי שכבר לקחת אותם וגמרת אותם. לא לקחתי, רציתי לראות. עכשיו אין רק. אוקיי, נפל לי עוד גביע. נפל כאן גביע. הוא הביא לנו גביע במתנה. מה, הוא רוצה קופי אנד? וואו, היד פה, תקשיב, אני לא מצליח לשלוט פה ביד. כל שנייה מפרק כף היד שלי זז. רציתי להגיש לו אמת. עכשיו אנחנו יכולים... אתה יודע כאילו כמה כסף אנחנו צריכים להרוויח וכמה עד עכשיו הרווחנו? כמה אנחנו צריכים להרוויח?
לא משנה, סיימנו עכשיו. וקיבלנו 3 כוכבים. גם טוב. כן. טוב, נראה לי שפה נסיים את הסרטון. כן. טוב, יאללה חברים, מקווה שנהנתם. תזכרו, בערוץ שלי יש קישור לערוץ שלו, ובערוץ שלו יש קישור לערוץ שלי. מאוד מקווים שנהנתם, ממליץ לכם לצפות בשתי הערוצים, יש פה תוכן נהדר, ואל תשכחו להירשם לערוץ, לעשות לייק ולהפעיל את הפעמון, ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי, תגיד ביי. ביי. אז זהו חברים, זה היה הסוף בעצם של הסרטון. אם נהניתם, אל תשכחו להוסיף בלייק, סאב, להפעיל את הפעמון. וחבר'ה, יש קישור בתיאור לערוץ של מנור. אם אתם רוצים באמת ערוץ ממש מושקע, אפילו הייתי אומר בערך כמוני. בקיצר, ממליץ בחום ללכת לצפות בערוץ שלו, אז יאללה ביי.